איתמר, תקשיב צדיק שלי. היה פעם אדם, לא ידע מה זה חיים של כפר. לא ידע מה זה חיים של מושב. זה חיים יפים, זה חיים אמיתיים. אבל הוא ידע רק מה זה עיר, בניינים, בורסה, דולרים, יורואים, סטרלינגים, כספים, אורות, גבעים. אמר לו, איזה אחד, בוא לכפר. אני רוצה להראות לך חיים של כפר מהם. זה היה מספר את זה תמיד, השם ינקום דמו, רבי אלחונן וסרמן. הוא היה מספר את זה, היה דורש את זה כל פעם שרוצה לחזק אנשים נפולים. ואז אותו אחד, העיקר, הביא את הבחור הזה מהעיר לכפר. הוא נכנס לכפר, אין בניינים גבוהים, הכל נמוך, ככה, בתים נמוכים, הכל ירוק, הכל דשא, הכל כזה, כזה, כפרי, כפר! אומר לו, צדיק שלי, מה עושים פה? אומר לו, תבוא תראי. הוא לוקח קופסה, אומר לו, איזה קופסה יפה. אומר לו, אין דברים כאלה בעיר, אה? אומר לו, זה משהו יפה. פותח, הוא רואה זרעים. אומר, יא, מה זה, יעלומים? אומר לו, לא, זה זרעונים, זה, תכף תראה. הולך לאדמה, לוקח עט ומתחיל לחפור בה. אומר לו, אה, צדיק שלי, מה אתה עושה? תראה, זה אדמה יפה. למה אתה חורש? אומר לו, אני עכשיו צריך לחרוש אותה. אומר לו, אבל למה להרוס את האדמה ישרה? למה לעשות במאמורות? צדיק שלי, פה בכפר לא שואלים שאלות, הוא אומר לו. טוב, לא שואלים, לא שואלים. אומר לו, איפה? תחזיק רגע את הקופסה, תחזיק רגע. מתחיל למעט, לחפור, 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 לחפור. הוא מסכן, כואב לו, אומר, אדמה ישרה, חופרים בה, עושים בורות, למה להרוס את האדמה? הוא אומר לו, תביא את הקופסה בחזרה. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, תביא! לוקח את הזירונים ומתחיל לקבור אותם באדמה. הוא אומר לו, לא חבל? איזה יופי, הם היו בקופסה, שבורים, מבריקים, כאלה יפים. מה, אתה קובר אותם? לא חבל עליהם? הוא אומר לו, צדיק שלי, אני לא אמרתי לך כבר מקודם, לא שואלים פה שאלות בכפר? זה תשאל שם, במנהטן, לא פה. אמר לו, שמע, אני אומר לך, אתה משהו לא נורמלי, אתה הורס אדמות, קובר יעלומים, אדמה, אתה משוגן כל הראש, אתה. אמר לו, עכשיו בוא לכפר, את הכבש האחד בבוקר, את השני בין הארבעים. אחרי חודשיים שעברו חודשיים שלוש, הוא לוקח אותו לאותה אדמה דשא, לאותה אדמת חול, מגיע לאדמת חול ורואה שיבולים. יאו, אומר לו, פשי, איזה יופי, מה זה? אמר לו, אתה רואה מה זה צדיק? אומר לו, איזה גאונות, אם הייתי יודע ככה הייתי שותק. לקח את המגל והתחיל קוצץ. מה זה? הוא אומר לו, היי, עצור! אומר לו, שמע, אתה רשע, אתה רשע. אתה, אני גיליתי אליך, אתה רשע. תראה איך הרסת, איזה יפה היה, שיבולים זזו עם האחר, איזה רשע אתה. אתה יודע לך, אתה אדם מרושע, אמר לו. אמר לו, תקשיב, תבוא הביתה, תראה. אני אבוא איתך הביתה, אתה גם תקצוץ אותי. אומר לו, לא כפרה, אתה... בא הביתה, לוקח את השיבולים, מכה אותם על השולחן, תדח! אומר לו, תשמע, אתה היטלר קטן, אתה לא... אתה תשמע, תראה מה אתה... מוציא מהם את ה... לוקח, ומתחיל. מועך, אומר לו, תשמע, אייכמן לידך צדיק. אומר לו, שנייה, מביא מים, לוקח, עושה עיסה, פותח את התנור, מדליק אותו, אומר לו, תשמע, ידעתי שאתה היטלר, אתה היטלר, אתה כמו במשרפות, אתה. לוקח, שם את זה בתוך התנור, ואחרי 10 דקות מוציא לו פיתה טעימה. אומר לו, שיהיה לך לבריאות כפרה, דבריך מוציא לכם מן הארץ, לשובע. איתמר, רבי אלחנן וסרמן אומר, תשמע, שעושים לך בורות בלב, שמחיבים לך, שקוברים אותך, שגוזמים אותך, קוצצים אותך, מכים בך, רומסים אותך, דורכים עליך, לשים אותך,
וגם שורפים אותך. זה כדי להכין לך תבשיל טעים. כל מה שעברת עכשיו זה כדי שיהיה לך טעים.